אוראלוש, מה נשמע יפה שלי? מה קורה גבר? אמרתי גבר כי הגעת לגיל 13, וגיל 13 אתה כבר גבר, נגמר הסיפור. אתה יודע איך אומרים שמגיעים לגיל 13? ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אז אבא אילן אמר את זה, אבל לא באמת מתכוון לזה, הוא לא רוצה להיפטר ממך. אבא אילן אוהב אותך, תמשיך להיות איך שאתה, אני מצטרף לברכות, עד 120, שתמיד תהיה מאושר, ואינשאללה יום אחד גם מאושר בג'ובות. אני הבנתי שאתה ילד מפונק, אבל מה הפלא? עם אבא כמו אילן, איך לא תהיה מפונק? שתמיד תהיה מוקף בחברים ובחברות, שיקשימו לך את כל המשאלות, זה שלמעלה, ההורים, ואתה תקשים מעצמך. המון המון מזל טוב אוראל, בגיל 13, גיל יפה, אחרי לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, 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 לך ולכל מי שאתה חפץ בעיקרו. ביי מוטי ממני גילי.